שלום לכולם. ברשות כל הציבור הנכבד והחשוב שנתכנס כאן ליום העיון, יישר כוח למארגנים, לישראל גולדברג אני שומע, לראשי המכון, רב יהודה עמיחי, הרב יואל פרידמן, אם לא מניתי את כולם, בכל אופן כולם ברוכים תהיו, מוכרים לנו בפעילות היפה שלהם בעניין המצוות התלויות בארץ. אני מוכרח לומר שכבוד הוא לי להיות מוזמן להשתתף ביום עיון כזה. אני הרי, כמו שאומרים, אפשר להגיד, ואני אומר, עירוני שאין לו כמעט תקנה, מתקשה מאוד לפעמים להתחבר לנושאים האלה. בשבילי להכין הרצאה, שיעור, שיחה ליום עיון כזה, זה מבצע לא פשוט להיכנס לדברים האלה שאין דרכי כל כך להיות בהם. מוכרים לי היסודות העיקריים, אבל כפי שאמר המנחה, יש כאן דיבורים באופן מיוחד ספציפיים בקשר לשמן. אני אתייחס גם לשמן כמובן, אבל אני דווקא רוצה לדבר על דברים כלליים יותר שקשורים לגמר מלאכה, לעונת המעשרות ולכל העניין הזה, ובכלל לחיוב של תרומות המעשרות. אני מרשה לעצמי כאן לומר איזשהו דבר. קודם כל באמת כמו איזו פתיחה כללית של מחשבה שעלתה בדעתי, בלי קשר לעניינים הנידונים פה ביום העיון. אנחנו באמת מדברים בדרך כלל על תרומות ומעשרות מבחינת ההלכה. אז אנחנו רגילים, אנחנו באמת ברוב, הרבה דברים פה, בדווקא בנושאים האלה, כמו בנושאים אחרים, אנחנו הולכים הרבה עם הרמב״ם. הרמב״ם בתור מי שפוסק הלכה, שמסודרת בכל דבר, בכל תחום, גם בנושאים של מצוות התלויות בארץ, אצל הרמב״ם אנחנו מוצאים אותו במלכות מעשרות, הלכות תרומות, בצורה מאוד מסודרת ושיטתית, ולכן גם מפורסמים לנו, מוכרים לנו היטב, דברי הרמב״ם בסוף פרק א' בהלכות תרומות, על העניין הזה שהחיוב של תרומות ומעשרות בזמן הזה, כך הוא אומר, זה רק מדרבנן, מפני שאין פה ביאת כולכם. דווקא כשיש ביאת כולכם, זה חידוש של הרמב״ם, שלא כולם אומרים את זה. אנחנו הרי באמת גם בגמרא לא מכירים כל כך את העניין של ביאת כולכם לגבי תרומות ומעשרות, אלא רק לגבי עניין של חלה. אבל הרמב״ם, כפי הנראה, משווה, דברים כאן ידועים גם לגבי שמיתם, הנידונת כל כך תמיד בצורה יותר מדוקדקת. הרמב״ם כן מאמץ את העניין הזה של ביאת כולכם כהלכה קובעת לגבי תרומות ומעשרות, ואז הוא אומר שכיוון שאין ביאת כולכם במה שאנחנו מדברים בקדושה שנייה, אז ממילא החיוב של תרומות ומעשרות הוא רק מדרבנן. זה מאוד משמעותי, כיוון שכשמדברים על דבר שהחיוב שלו מדרבנן, זה דבר שונה מאשר חיוב מן התורה, וכל אחד מאיתנו הרי יודע שיש נפקמינה, אם אנחנו דנים על שאלות של דרבנן או על שאלות של דאורייתא. אני ודווקא באמת רוצה קצת לומר את אשר דבר כדבר ראשון שאני אומר, אני באתי במחשבה ואמרתי, האם באמת אנחנו נמצאים היום תחת הכותרת של ביאת כולכם שאינה מתקיימת בנו? מה זה בעצם ביאת כולכם? ביאת כולכם זה היום באמת לכאורה אנחנו זכינו להקמת מדינת ישראל, ואנחנו באמת יש מדינה שמקבלת בזרועות פתוחות את אלה, כל מישהו יהודי שרוצה לבוא לארץ, אפילו כאלה שאינם יהודים בוודאות. אנחנו מקבלים אותם לפעמים, וזה אני לא רוצה להיכנס פה לאיזה ציטטות פוליטיות, אבל יהודים בוודאי שמקבלים אותם בזרועות פתוחות. אז מה זה ביד כולכם? אם יש יהודים שנמצאים בקצה העולם או במקומות טובים ובגלות של זהב, כפי שאפשר לומר, ולא רוצים לבוא, אז ממילא זה שולל את הביטוי של ביאת כולכם. האם אנחנו לא נכנסנו לעידן של ביאת כולכם במובן הזה, בגלל שכל יהודי יכול לבוא לארץ, כולם, מי שרוצה לבוא יכול לבוא? עד לפני כמה שנים באמת זה לא היה כך. אנחנו הרי זוכרים, שזוכר את מסך הברזל למשל שהיה בברית המועצות, הוא לא נתן ליהודים לבוא. אבל היום שיש ליהודים יכולים לבוא, כולם יכולים לבוא מכל מקום, מאפריקה, מאירופה, מאוסטרליה, ממזרח הרחוק, מזרח הקרוב, מאמריקה, מכל מקום, למה זה לא ביד כולכם? אז באמת, אני אין לי תשובה
אין לי תשובה לזה, למה זה לא נקרא ביד כולכם, ולכאורה אני הייתי אומר שזה קרוב להיות כן ביד כולכם, אז באים ושואלים אותי אם ככה באמת גם בימי עזרה, לכאורה למה אנחנו אומרים שזה לא היה ביד כולכם בימי עזרה, אז באמת תשובה ברורה על זה אין לי, זה יכול להיות שזה שאלה בהיסטוריה, ומה? לא היה סל קליטה. יכול להיות. אני אומר שזה שאלה בהיסטוריה יותר מאשר שאלה בהלכה, ובנוסף לזה, קצת יש להבדיל בין ימי עזרה לבין ימים שלנו, כי ימים של עזרה לא הייתה ממשלה יהודית, מדינה יהודית עצמאית, אלא יותר בשלטון אוטונומי, אז זה לא, כולכם זה כלל ישראל, וכלל ישראל שיש לנו מדינה יהודית, אז זה משתנה הדבר. טוב, אני לא אריך בזה, אני אומר את הרעיון הזה כרעיון למחשבה, מחשבה הלכתית, ולי נראה שזה משפיע, יכול להשפיע על החיוב של תרומות ומעשרות, ולהגדיר את השאלות הנידונות כשאלות בהלכה דאורייתא, ולא רק בהלכה דרבנן, אפילו לפי הרמב״ם. ואם תשאלו אותי מה תהיה עם השמיטה שאנחנו עוסקים בה בשמיטה בדרך כלל מעניין הזה של היתר המכירה, וזקוקים מאוד לעניין של דרבנן, לא לדאוג, כיוון שלגבי שמיטה יש סיבות נוספות ששמיטה מדרבנן, לא רק קשור לעניין של ביאת כולכם. בכל אופן זה לא כאן כרגע המקום, אני מבין שבשנת השמיטה יהיה דיון על השמיטה. אז זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, באמת אנחנו, כמו שאמרתי, הרמב״ם, אני מוכרח לומר שאני הולך פה בשיטת הרמב״ם בכמה נקודות מעניינות שלא תמיד מוכרות ולא תמיד ברורות מדויקות. בכל אופן, לגבי שיטת הרמב״ם, אנחנו הרי יודעים, יש את השאלה הגדולה, כי אמרו לי שמדברים פה על שמן זית, ששמענו כבר מקודם הרצאה ממש מאלפת ומקצועית בענייני שמן זית, נדמה לי שאני לא טועה אם אני אומר שכשמדובר על שמן זית וזיתים, אז רוב התפוקה שנמצאת פה בארץ בעניין הזה של שמן זית וזיתים זה שוק של ערבים. זאת אומרת, יש כאן שאלה שכל מה שמדברים בענייני שמן זית וזיתים, אנחנו עוסקים בנושא של יש קניין לאקום בארץ ישראל, להפקיע מדי תרומה, אם יש קניין או אין קניין, כיוון שזה באמת הנושא החשוב, אני לא טועה, אני חושב. זה נכון, באנשי... לא נכון. כל השטח הוא... השטח כן, אבל התפוקה של השמן זה מיהודי. באמת? אז אולי אני אעזוב את ה... אבל גם על המיהוד חשוב. בכל אופן, יש הרבה שמן שאני דווקא... כן, דיברתי עם מישהו מהגליל, ששם נמצאים הרבה מטעי זיתים, והוא דווקא אמר לי, אחד הרבנים שם באזור, ואמר לי שדווקא באמת כן אמר שרוב השמן הוא שמן של מופק ממטעים של ערבים. זאת אומרת שהשאלה של יש קניין ואין קניין היא כן מעשית מאוד שם, דווקא בפירוש, ומתוך כך... ראש ענף הזית. אני יכול רק להגיד משפט אחד. אכן רוב השמן... מיוצר במגזר הערבי, אבל רובו הולך לצריכה פרטית של אותם תושבי המגזר. רק חלק קטן ממנו, אם נניח השנה הערכה של 12,000 טון יוצר במגזר, אז אולי 2,000 טון מתוך ייצור כולל של 18,000 טון הולך לשוק הגדול. זאת אומרת, זה נכון שרוב השמן מיוצר במגזר, אבל רוב רובו נצרך על ידי אותם אנשים, לוקחים את הפחיות הביתה ומשתמשים בו לבד. טוב. אצל היהודים הרוב השמן זה לעצמי יהודים. טוב, באמת לא, אני לא באתי להכריע בשאלה הזו, אני יצאתי בכל אופן מתוך ההנחה הזו, איך שלא יהיה, אני רואה שכול אלמה לא פליגה, שיש מה לדבר על נושא של שמן זית שמופק ממטעים של ערבים, והשאלה לגבי תרומות ומעשרות היא שאלה מאוד מעניינת, האם באמת יש בכלל חיוב של תרומות ומעשרות במטעים האלה של הזיתים, ובמה זה תלוי מבחינה זו. אז אני כאן דווקא רוצה ללמוד את הדברים ממקורותיהם, באמת בעיקר מן ההלכות של הרמב״ם, לגבי העניין הזה, לגבי יש קניין ואין קניין לאקו, בשאלה הידועה מוכרת לנו ממסכת גיטין, ועל פיה ממילא גם מתפרטות ההלכות הנוגעות לעניין. בסדר.
יותר מדי. כידוע, יש כפי שאמרנו מחלוקת בגמרא במסכת גיטין לגבי השאלה אם יש קניין או אין קניין לקום להפקיע מידי מעשרות בארץ ישראל, וכאן יש לרמב״ם ביחד עם הכסף משנה, דהיינו המחבר בשולחן ערוך, יש להם שיטה משלהם, כי בנושא הזה יש מחלוקת בדעת הרמב״ם, וממילא גם מחלוקת בדברי הראשונים, לגבי השאלה אם יש קניין לקום להפקיע או אין קניין להפקיע. מתוך הנחה שההלכה היא שאין קניין, הנחה שההלכה היא שאין קניין, אבל הפירוש של המושג הזה אין קניין, יש עליו מחלוקת בעיקר בדעת הרמב״ם. והמחלוקת היא, האם אין קניין, כי מי שהולך בדרך הפשוטה ואומר שאין קניין, זאת אומרת שהעקום שמגדל דברים בארץ ישראל, יש בהם את החיובים הרגילים, כמות שהם מצד שאין קניין לעקום בארץ ישראל, זאת אומרת שהוא לא יכול להפקיע את קדושת הארץ לגבי תרומות ומעשרות כמו לגבי דברים אחרים, אז זה באמת יש שמפרשים ככה ברמב״ם, הרדב"ז שהוא אחד מהנושאי הכלים החשובים ליד ההלכה ברמב״ם כך סובר, וזו דעתו של רש"י, יש על זה גמרא במסכת בכורות בדף י"א, שם אנחנו באמת מוצאים את העניין הזה, מחלוקת בין רש"י לתוספות, לפי רש"י באמת יוצא שאין קניין, פירושו של דבר שגם כשהקרקע בבעלות של הגוי, גם בהיותה תחת הבעלות של הגוי, זה נמצא עדיין תחת הגדרות של קדושת הארץ לגבי תרומות ומעשרות, ולכן שם נאמר כמו שרש"י מסביר, אם ישראל הוא, אם יהודי עובד, מה שלא כל כך מצאו אצלנו, אצלנו תכף נדבר על זה, הערבים מצאו אצל היהודים, אני לא יודע אם יש הרבה יהודים שעובדים בכרם של הערבים, והרש"י מדבר שם במסכת בכורות על יהודי שהוא אריס, פועל, זאת אומרת כמו פועל בשדה בכרם של ערבים, ולפי רש"י הוא מחויב בתרומות ומעשרות כיוון שהיהודי עושה את גמר המלאכה, זאת אומרת אף על פי שהזיתים נמצאים שם בבעלות של הגוי, אבל כיוון שהפעולה נעשית על ידי ישראל, יש לזה חיוב של תרומות ומעשרות. זו דעת רש"י ודעת הרדב"ז בשיטת הרמב״ם. אבל שיטת תוספות שם בסוגיה, והיא שיטת הכסף משנה על בדעת הרמב״ם, שזה לא מדויק ככה, אלא כדי להסביר את מה שכתוב בגמרא שם, שישראל שעשה את העבודה, את גמר המלאכה, אצל, שישראל שעשה את גמר המלאכה אצל הגוי, אז הם מסבירים שזה באמת אין חיוב של תרומות ומעשרות, אלא אם כן הפירות חזרו בחזרה לבעלות יהודים. זאת אומרת, כאשר היהודי, הגוי, מעביר בחזרה את הפירות לרשות יהודי, אז הם יקבל בחזרה את הקדושה. כלשון הרמב״ם בדבר הזה, כי הפירוש של אין קניין, ככה נסמכים על לשון הרמב״ם במדויק, שהרמב״ם אומר שהרמב״ם אומר שאין זה כמו כיבוש יחיד, זאת אומרת שאם יהודי, אם גוי מעביר את הקרקע בחזרה, ככה זה נקרא, לבעלות של ישראל, אז זה לא נקרא כיבוש יחיד אלא כמו כיבוש רבים, שלא נבוא ונאמר שכבר הופקעה הקדושה ולא תחזור אליה על ידי אפילו מכירה שהגוי מוכר לישראל, אלא אנחנו אומרים שזה חוזר בחזרה, זה חוזר למצב הקודם, דיינו לקדושת הארץ באופן מלא, במלואה. זה באיזה, זה הגדר של אין קניין, שזה לא מפקיע את הקדושה כאשר מחזירים אותה לרשות ישראל. והחידוש שיוצא פה בהלכות האלה כשלומדים אותם, מבחינת ההלכות, כי לכאורה הביטוי הזה שזה לא חוזר להיות כיבוש יחיד, זה באיזשהו מקום נראה יותר שייך, יותר שייך לגבי מכירת הקרקע בעצמה. גוי היה לו קרקע בארץ ישראל, מוכר את הקרקע ליהודי בחזרה, ככה שזה, כפי שזה נקרא, ואז זה לא נקרא כיבוש יחיד. מתוך אבל ההלכות של הרמב״ם וההבנה של הכסף משנה ברמב״ם והפירוש של התוספות ובסכת בכורות, אנחנו רואים שהעניין הזה הוא לא רק שאלה לגבי החזרת הקרקע, אלא גם לגבי העברת הפירות. גם כאשר מדובר הקרקע בצידה, דהיינו אם מדובר פה על זיתים, על כרם של זיתים שבבעלות של ערבי, של גוי, זה באמת נשאר בבעלות של גוי, אבל את הפירות הוא מעביר
את הפירות הוא מעביר לישראל, במוכר את המטעים של הזיתים, ואז יש כפי שבאמת נאמר לי, מכירת הזיתים בשביל השמן, במכירת הזיתים בשביל השמן נעשית, יכולה להיעשות בשלב מאוד מוקדם, בשלב מאוד מוקדם, דיינו שזה עדיין לא נתלש מן העצים, זה עדיין לא נתלש מן העצים, שזה נמצא עדיין בחיתוליו, אפשר להגיד, בזיתים, תקם נדבר על זה, לפני, יש לנו הרי לא רק גמר, יש כמה תחנות חשובות שמדברים על חיובי תרומות ומעשרות בפירות, יש מלבד העניין של גמר מלאכה שהזכירו, הרי יש גדר נוסף שהוא נקרא עונת המעשרות, עונת המעשרות מפורט במשניות במסכת מעשרות, וגם בלשון הרמב״ם בפרק שני מלכות מעשר, שם אנחנו מוצאים את כל הרמב״ם מפרט גם כן, נותן גם, בשבילי זה לא אומר הרבה אני מוכרח לומר, לא יודע אם כולם כן מכירים את זה, אני רשמתי לי פה, סליחה, לא לא פרק ב' הלכה A ברח לי, כן, אבל יש כאן, זה הלכה ארוכה. אבל לגבי הזיתים, יש לנו הזיתים, הנה, הזיתים שיעשו שמן אחד מתישה ממה שאין רואין לעשות כשיגמר, וזה שליש שלהם. זאת אומרת, הגדר של עונת המעשרות שמופיע פה, זה באיזשהו מקום, אחד מתישה מהשמן שיכול להיות, כשזה נמצא בשלב הזה, כמו שאמרתי מקודם, אני מודה שבשבילי זה לא אומר הרבה, אני קצת, כמו שאמרתי, לא כל כך בקי בדברים האלה, אבל יש שלב שקוראים לזה עונת המעשרות, וזה מאוד משמעותי לגבי השאלה הזו שאני כרגע עוסק, מנסה לברר אותה לגבי החיוב של תרומות ומעשרות, כי כל זמן שהגוי מחזיק את, אם הגוי מחזיק את הזיתים, אם מדובר על זיתים באמת כל הזמן פה, או על כל הפירות מכל הסוג, מכל סוג שהוא מחזיק את הפירות בבעלות שלו, והכל אז באמת פטור מתרומות ומעשרות לגמרי, אין באמת שום צורך להפריש תרומות ומעשרות, ואם מפרישים עם ברכה, זה בוודאי שזה בעיה של ברכה לבטלה, שצריך לדעת להיזהר גם שלא להיכשל, בברכה לבטלה על הפרשה שאינה צריכה, ולכן חשוב לדעת קצת את ההלכות האלה, לדעת, כי עכשיו מתברר שלפחות מבחינת המציאות האפשרית, מבחינת ההלכה, יש הבדל אם הגוי הערבי הזה שהוא הבעל של המטע הכרמים של הזיתים, מוכר באמת ליהודי, את כל, ככה אמרו לי, מוכר את כל הפירות עוד לפני שנתלשים מהעצים, מהמטעים, מוכר את הכל ליהודי, וזה פחות או יותר הסדר של מי שקונה את השמן מן הערבי, ואז ממילא, לכאורה עכשיו השאלה, מתי הגוי מוכר? הגוי מוכר את הסחורה הזו אחרי עונת המעשרות או לפני עונת המעשרות? זאת אומרת, זה יהיה משנה האם הוא מוכר את זה כאשר עדיין לא היה עונת המעשרות בגידול של הזיתים על העץ, או שדווקא הוא מוכר את זה אחרי שאחרי שכבר זה גדל, וזה מאוד משנה מבחינה זו מקצה לקצה, ועל זה כדאי לי לקרוא, אני באמת פה כן נקרא משהו מהמקורות שהכנתי ברשותכם, שלוש הלכות שמעניינות פה בקטע הזה. הנה יש ההלכה אחת, אני כעת אתייחס לשלוש ארבע הלכות של הרמב״ם בפרק א' מלכות תרומות. פרק א' הלכה י' א',
פירות האקום שגדלו בקרקע שקנה בארץ ישראל. יש לגוי קרקעות בארץ ישראל. אם נגמרה מלאכתן ביד אקום ומרחן האקום פטורין מכלום. שנאמר דגנך ולא דגן אקום. זה דבר ראשוני. דבר ראשוני, אם יש לגבי מעשרות באופן מיוחד, יש את המושג הזה של דגנך ולא דגן אקום. לכן כאשר מדובר על דבר שהוא של הגוי לאורך כל הדרך, כמו שאמרתי מקודם, פה צריך לזהר שלא להפריש תרומות ומעשרות, בוודאי שלא בברכה. ואם לקחן ישראל, או זה שתי הדוגמאות שמשפיעות על מה שדיברנו, ואם לקחן ישראל אחר שנתלשו, קודם שנגמרו מלאכתן, זאת אומרת, עכשיו אני יוצא מתוך הנחה, לקחן ישראל אחר שנתלשו, זאת אומרת, הגוי כבר תלש את הזיתים מן העצים, ואז הוא מוכר אותם לישראל כאשר הם כבר תלושים. אז אם לקחן ישראל אחר שנתלשו קודם שתיגמר מלאכתן, לפני גמר המלאכה, וגמרן ישראל חייבים בכל מן התורה. זאת אומרת, יש כאן איזושהי נקודה מאוד מעניינת. ישראל לקח אחר שנתלשו, זאת אומרת שמדובר אחרי עונת המעשרות. כי עונת המעשרות של הזיתים ושל כל הפירות בדרך כלל, זה כשעדיין נמצאים על העץ. הפירים מתפתח בהיותו על העץ מגדל. וכשהוא גדל על העץ, אז הוא מגיע תוך כדי גידולו לשלב של עונת המעשרות. וכאן מדובר שהוא לוקח אחר שנתלשו, אז אחר שנתלשו זאת אומרת שזה אחרי עונת המעשרות. זאת אומרת שעונת המעשרות הייתה עדיין כאשר הפירות, הזיתים, היו ברשות הגוי. ובכל זאת, כיוון שהישראל עכשיו קנה את הפירות האלה, וגמרן ישראל חייבים הכל מן התורה. זאת אומרת שאם עונת המעשרות הייתה אצל הגוי, וישראל הוא זה שגמר את המלאכה, אז זה באמת יהיה חייב מן התורה. אני לא יודע אם זו שאלה מציאותית במציאות שלנו היום, מפני ששוב נקודת ההנחה שלי, ויכול להיות שאני לא מצוי, אבל נראה לי שאני לא כל כך טועה, אני לא יודע אם יש יהודי אחד שגומר את המלאכה. אולי כאן המומחים... מה? אם יהיה יהודי שנהג בבוצרת... שמה? נוהג בבוצרת, או במה... יש דבר כזה. יהודי שנוהג יש, רק השאלה אם הוא קנה את הזיתים. אני יצאתי מתוך הנחה שלא נמצא היום יהודי שעושה עבודה קשה. במציאות שמוכרת באופן רגיל שהגוי הוא זה שעושה את העבודה הפיזית הקשה, כמו שאנחנו אומרים בבניין, גם בשדה וגם בבניין, אז ממילא לפי זה ההלכה הזו לא רלוונטית. המציאות הזו שיהיה עונת המעשרות ברשות הגוי, וישראל מצידו יעשה את גמר המלאכה כאשר זה בא, הזיתים האלה הגיעו לרשותו, זה יהיה חיוב מן התורה. זה רמב״ם פרק א' הלכה י' א', שחוזרת על עצמה גם בהלכה י' ב', גם שם יהיה פחות או יותר, לא פחות או יותר, בדיוק אותו דבר. לעומת זאת, כן, בבקשה. הרב התכוון, גם כי לפני גמר מלאכה קנה ישראל את הזיתים, מדוע בעלים על הזיתים כרגע אחרי שנלקטו מעץ, אבל יש לו פועלים גויים שעושים את גמר המלאכה, הרב רוצה לטעון שזה לא יהיה חייב במעשרות? נכון, כי זה גוי. לא, אבל אם הבעל שלו. הבעלות לא משנה פה, העובדה היא מי ש... העובדה היא שזה משפיע מי שעושה את העבודה בעצמה. הסוגיה בבחורות מוכיחה את זה, שם אני מדבר על שדה של עקום, שישראל עושה את העבודה גמר המלאכה. ואז הפוך, כאשר הגוי עושה את העבודה, זה נידון על פי הגוי. כך אני מבין את זה. נדמה לי שזה דברים מפורשים פה בתוך ההלכות. אם אני טועה, תגידו לי. אני מודה שאני בדברים האלה מסוגל לטעות. כל דבר אני מסוגל לטעות. אם את הקארי, את המרוח של הקארי, אם זה במקרה של קבועה או משהו כזה, עושה מכונה אוטומטית. לפי דברי הרב, זה הישראל... זה לא לפי דברי הרב, זה לפי דברי הרמב״ם. כן, אני אומר, לפי מה שהרב מבין ברמב״ם, זה הוא לא יחד בתרומות מעשרות. זה לא נשמע... רק רגע אחד, יש מצב אחר. באותו מצב שעכשיו דיברנו, מה הדין אם גוי באמת עושה את המריחה הזו? הוא הבעלים? הבעלים הוא ישראל,
וישראל אמרנו שאם הוא גומר את המלאכה, אם הוא גומר את המלאכה, הישראל אז הוא חייב מן התורה, אבל אם גוי עושה את המלאכה, אז מה הדין? הלכה י' ד', מה כתוב בהלכה י' ד', רק שנייה? בחר עקום לישראל פירות מחוברים אחר שבאו לעונת המעשרות, זה מה שאמרנו, ומרחן העקום ברשות ישראל אינם חייבים בתרומות ומעשרות, הועילו באו ומרחן העקום ברשות ישראל, מה כתוב פה? מרחן העקום ברשות ישראל אינם חייבים בתרומות ומעשרות, הועילו באו לעונת המעשרות ברשות עקום ומרחן העקום אף על פי שהם ברשות ישראל. מי מקדיש את זה, אני או הרמב״ם? הרמב״ם מפורש, אני אמרתי שאני הולך פה לפי הרמב״ם, אני לא בקי כל כך גדול, אבל ברמב״ם זה דבר ברור שזה ככה. ולכן באמת במציאות הזו שהישראל קנה את הפירות, אחרי שאחרי, זאת אומרת, אם אין אותה, זה כאן, ההלכות האלה באמת עדינות ומעניינות, אני זמן די לא השקעתי בשביל לעשות את ההבחנות הנכונות במה שהרמב״ם כותב, אבל הנה נדמה לי שהדברים פה שכרגע אני אומר מפורשים. הגוי מכר את הפירות, המטעים הם של הגוי, הגוי מוכר את המטעים ליהודי, מוכר את הפירות ליהודי אחרי שהם הגיעו, אחרי שהגיעו לעונת המעשרות, תכף נדבר מה קורה שלפני שהגיעו לעונת המעשרות, אבל אחרי שהגיעו לעונת המעשרות הגוי מוכר את הפירות, הישראל ממילא, אם הישראל גומר את המלאכה אז זה חיוב מדאורייתא, אם הגוי גומר את המלאכה ברשות ישראל אז זה אפילו לא כלום, אז לא כלום, כי אין שום תחנה שהגוי יוצר חיוב, אין שום תחנה. התחנות הן הרי גמר מלאכה, עונת מעשרות, כולם על ידי גויים ברשות גויים. זה לא משנה אם הגוי גם הוא שליח שלי, הוא פועל שלי. אז אני קראת את הרמב״ם, תיקח את הרמב״ם בבית, פרק א' מלכות תרומות הלכה י' ד', ותגיד לי מה כתוב שם. גם אני הופתעתי קצת, כי אני לא עוסק בזה ביום יום. אבל זה הדברים שכתובים פה. יש הבדל אם הוא מכר את הפירות לא לאחרי עונת המעשרות, אלא לפני עונת המעשרות. אולי זה הדבר, אם אני זוכר נכון את מה שאותו יהודי, אפילו איזה רב באחד המושבים בגליל, דיברתי איתו לא מזמן בדיוק על הנושא הזה, אז הוא אמר לי שמוכרים את הפירות עוד לפני עונת המעשרות. שמוכרים אותם עדיין, כי זאת אומרת בכלל כמעט אין, מוכרים את הפירות שעוד לא התפתחו בכלל. כאן ההבדל הגדול, אין כאן חיוב מדו, וגם מכר את הפירות לפני שהגיעו לעונת המעשרות ליהודי, מי שגומר את המלאכה זה הגוי ולא היהודי, אבל יש עונת המעשרות. ועונת המעשרות נעשית ברשות הישראל, העונת ישראל פה, צריכים לדעת להגדיר אותה, זה כמו איזה מין לחיצת כפתור על הפירות והופך אותם ממצב של פטור למצב של חיוב. עונת המעשרות זה דבר כזה, אני קורא לזה זמן של שייכות, יוצר איזה שייכות מסוימת בין הפירות לבין לגבי חיוב תרומות ומעשרות. יש מאותו רגע של עונת המעשרות, זה שלב מסוים בגידול בדרך כלל, מה שנקרא בתבועה, שליש בתבועה, אבל בפירות זה יש, כל פרי יש לו פחות או יותר את הזמן משלו, אז רק אז הוא נחשב לדבר שיש בו פוטנציאל של חיוב של תרומות ומעשרות. ולכן כיוון שעונת המעשרות נעשית ברשות ישראל, אז אם אפילו הגוי עושה את המריחה, דהיינו מה שנקרא גמר מלאכה, אז זה חייב בתרומות ומעשרות מדרבנן. לא מדאורייתא, אלא מדרבנן. אף על פי שהיהודי הוא הבעלים, למה מדרבנן? כי הגוי עשה את המלאכה. אז זה בעצם שתי ההבדלים, נדמה לי המשמעותיים ביותר, שנוגעים לעניין של תרומות ומעשרות, וגם בזיתים ובכל פרי שהוא, כאשר מדובר על הגוי שמוכר את התוצרת שלו, את הפירות, את היבול, מוכר אותו לישראל. אם זה לפני תרומות, נקודת המוצא שלי, שלגבי גמר המלאכה, ממילא אין יהודי, רק גוי, ואם זה לא נכון, אז איפה שזה יהיה יהודי ישתנה הדבר, אבל כיוון שרוב הפעמים נראה לי שבכל זאת אני לא כל כך טועה, ממילא, אז כיוון שהגוי עושה את המריחה, מה שנקרא את גמר המלאכה, אם הוא מוכר, תלוי עכשיו
את הגמר מלאכה הוא עושה בעצמו גם, עושה גם הגוי, ולכן עכשיו זה תלוי בעונת המעשרות. אם הוא מכר את הפרי אחרי עונת המעשרות ועשה את גמר המלאכה, אז אצל היהודי לא היה שום פוש מיוחד לחיוב של תרומות ומעשרות, כיוון שהוא כבר קיבל את העניין לאחר עונת המעשרות, ממילא אין שום חיוב. אבל אם הוא מכר את הפירות, את התוצרת, לפני שמגיע לעונת המעשרות, אז אנחנו נגיד שיש באמת חיוב מדבריהם, זה הרמב״ם אומר בפירוש, חיוב מדבריהם. זה לדעתי הנקודות החשובות, ואז גם עם ברכה, צריך כמו שאומרים להגיד עם ברכה. נראה לי שזה הדברים, נדמה לי שאני לא טועה כאן בדברים, לפחות בשיטת הרמב״ם, זה נראה לי שזה נכון. נתלבטתי מאוד על העניין הזה, מאוד התלבטתי לגבי שמיטה, היום פה לא מדברים על שמיטה, אבל האם זה משפיע גם לגבי השמיטה או לא? דבר מעניין, כי מצד אחד, עניין של גמר מלאכה לא שייך לגבי שמיטה. לגבי שמיטה, גמר מלאכה זה לא גורם, הגורם בשמיטה זה, גמר מלאכה זה מושג של תרומות ומעשרות בלבד, בגלל שכתוב דגנך, עניין של איסוף, עניין של גמר מלאכה. אבל המושג של עונת מעשרות נקרא עונת מעשרות, זה שלב בגידול הפרי. האם זה משנה גם לגבי דין של שמיטה או לא? לא ברור לי. מצד אחד אומרים עונת מעשרות, משמע שזה לא עונת שמיטה. אז אם זה לא עונת שמיטה, זה לא משפיע מבחינה זו, ואז זה ממילא כבר נחשב לדבר שכולו גידולי עקום, שלא יהיה בהם דין שמיטה. או אולי, יש כן מושג של עונת מעשרות, גם שמשמעותי לגבי שמיטה. אצלי זה קצת ספק, אני לא יודע להכריע בדבר הזה, אבל אנחנו מקילים בדרך כלל בשמיטה, יש לנו תמיד את התירוצים, א' בגלל שיכול להיות שיש קניין לעקום, ובכלל שמיטה זה דרבנן פעמיים, אז יכול להיות שזה לא כל כך משפיע, אבל באמת יש מקום לדון בזה. אלו הם הדברים שנראים לי כאן לגבי העניין. כאן אני רואה באמת מה שכתבתי מקודם, טוב, זה כבר הראו לי בדף. עונת המעשרות בזיתים, זה בהלכות מעשר בפרק ב' הלכה ה'. זה באמת הזמן שקובע לגבי עונת המעשרות. אז כפי שאמרנו, עונת המעשרות זה שלב בגידול, שאם הוא נעשה ברשות ישראל, אני קורא לזה פוש כזה, זה כמו איזה עד עונת המעשרות, זה לא נחשב. לא נחשב בכלל לגבי כמין פירות. ורק כשהגיע לעונת המעשרות זה כאילו איזה לחיצת כפתור, מעכשיו זה נחשב לפירות. אז עכשיו השאלה אצל מי היה את לחיצת הכפתור? אם לחיצת הכפתור היה אצל גוי, אז זה בעצם ממשיך להיות של גוי, אף על פי שהוא מכר לישראל. אז זה תלוי אם, מתי הוא מוכר את הזיתים. נראה לי שזה שאלות מאוד אמיתיות, ואתם בוודאי יודעים הרבה יותר טוב ממני מי שעוסק בזה, איך הגוי מוכר באמת את התוצרת ליהודי, לגבי זה ממילא איך נוהגים לגבי תרומות ומעשרות. אני מבין שיש איזה פיקוח והשגחה, וכנראה שצריך לנהוג לפי הדרך הזו, שהיא הדרך שמובאת על פי הרמב״ם. לא אעריך יותר, וזה מה שרציתי לומר, בכל אופן בעניין הזה של, בנושא שנדון פה לגבי הזיתים ותרומות ומעשרות. ברוך אתה אדוני מוכלם שכל נהיה בדברו. שוב כל טוב, ברוכים תהיו כולם.